הלכתי לאיבוד בפרדסים של גן עדן, לבדי עם המקל, התרמיל והשעון, המון תקווה ושפע נחישות מתלוות אליי בדרך הקסומה הזו. פגשתי את אדם ושוחחתי עם חווה, לקחתי הדרכה מאיזה נחש רשע, הוא כיבד אותי תפוח, הוא כיבד אותי אלים, הורה לי לפנות אל סולם החיים, שיציר אותי הביתה, יחזיר אותי למקום הנכון, יחזיר אותי אליי. Back to basic.